הרב מנחם דוברוסקין משפיע בישיבה סטרים חיתמים ממגדל העמק. הרב דוברוסקין, בבקשה. כשמדברים על התורה של הרבה, שהרבה הרי זה עניין של יחידה, אז כל דבר שהרבה מדבר זה הרי גילוי אלוקות. ולנסות לעשות חילוקים דקים בין עניין לעניין זה מאוד קשה, אבל כל פנים, כל דבר שאפשר שיקרב לעבודת השם וייתן איזה חיות בעניין מסוים, אז כל אחד רואה בעניין מסוים את העניין העיקרי, וכולם, כל הדברים נכונים. החידוש שאנחנו רואים אצל הרבה ביחס לרבים, אצל אלתר רבה יש את המאמרים שהוא אמר, את התניא שהוא כתב, יש לנו סיפורים מאלתר רבה, אמרות, וכן הלאה אצל שאר הרבים, עד הרבה הרש"ב, אין לנו שיחות, התוועדויות, שהרבים התוועדו, על כל פנים לנו אין מזה רשימות, יש לנו את המאמרים. הרבה רש"ב התחיל עניין קצת של התוועדויות, שמכל מה שהרבה רש"ב דיבר, יש ספר אחד, תרס שולם, התוועדויות שהוא דיבר, יוטס קיסלב, פורים ושמחת תורה, שמעמי תוף ריש, מאז שהוא נהיה רבה, מימם גימל ועד תוף ריש, פה יש לנו ספר אחד ויחיד, תורות עמוקות, שהרבה רש"ב דיבר. אצל הרבה הרייץ כבר יש יותר, פרברנגס יותר בעריכות קצת, לפי ערך, יש את הליקוט הדיבורים, יש את ספר הסיכס, שגם זה, זה מספר ספרים מצומצם, שיש שם זמנים מסוימים שהרבה רייץ דיבר. אצל הרבה אנחנו רואים שינוי מן הקצה אל הקצה, שעיקר הגילוי של האור האלוקי שהרבה נותן לנו היום ועכשיו, זה דווקא באמצעות הפרברנגנס. הזמן העיקרי שהרבה השקיע להיות עם חסידים, זה התוועדויות. כשלוקחים את התורה של הרבה, החלק המוגה והחלק הבלתי מוגה, אז החלק המוגה יש 40 כרכים של ליקוט הסיכס, וכמה כרכים של מאמרים, טל אוירס, מוירי דטול, הטל תחיה, הליקוט הסיכס של הרבה, מוירי דטול של הדור שלנו, ויש כמה ספרים של מאמרים, אבל בפועל מבחינה כמות, אז השיחות הבלתי מוגעות הן הרבה יותר, אני לא יודע אם זה פי 2 או פי 4 או פי 5, אבל זה שלא יהיה בערך מה שיש לנו בכתובים, או בשמיעה, מה שהרבה דיבר. אז לכאורה, כשחושבים בפשטות, בוודאי שהשיחות המוגעות, הליקוטי סיכס וההתוועדויות המוגעות, יש לזה חביבות מיוחדת, שהרבה הגיע את זה, והשקיע בזה, וזה לרבים, וזה הפצה כלפי חוץ. אבל בכל זאת יש חביבות עצומה, דווקא לפברנגנס, הבלתי מוגעים של הרבה, יש חביבות מיוחדת. באקדים הסיפור שכולם יודעים, שהרבה סיפר אותו כמה פעמים בפברנגנס, וגם הגיע את הסיפור הזה, הסיפור הידוע עם רבילל, שרבילל שמע מהצמח צדק מיימר, והיה ויכוח בינו לבין הבנים, מהפשט במיימר, ונכנסו, והוא עמד חזק בדעתו, למרות שהבנים אמרו באופן מסוים, שהבנים של הצמח צדק עליהם כתוב אדמור, על כל אחד מהם, ובכל אופן רבילל התווכח, ונכנסו לשאול פשט את הצמח צדק, והצמח צדק אמר כמו דעת הבנים, ובכל אופן לא נחה דעתו של רבילל, והוא אמר, עכשיו הרבה אומר פשט במה שהוא אמר. מתי שהוא אמר, זה היה כנסינוסו מסיני, שכינו מדברס מתרך גרוינוי. עכשיו הרבה עצמו לומד הסבר במה שהוא אמר מלמיילו. עד שהרבה דיבר את הסיפור הזה, ועד שהרבה ביאר אותו כמה פעמים גם בשיחות מוגעות, סביר להניח שחסידים בדור שלנו, ומסתום בדורות שלפני זה גם, שרבילל אומר כאילו דברים, זה נשמע מאוד מאוד, בהבנה ראשונה זה נשמע מאוד רחוק ממה שמחנכים אותנו, שכל מילה שהרבה אומר זה לוקוס, וזה הכל, רבילל מתווכח, והרבה בשיחות מצדיק את זה, ואומר כן, יש מתי שהרבה אמר את הדברים ממש,
ברגע שהוא אמר, זה גיל אלוקוס. הרב אומר, בורבים, זה גיל אלוקוס. לאחר מכן, יש גיל אלוקוס, מה שהרב מגיע לציבור הרחב, מה נוגע לעם ישראל ולדור כולו. אז יש דברים שכן, יש דברים שלא, צריך לכתוב דבר דבר על אופנו, שהדברים יהיו מובנים. אבל ברגע שרוצים להיפגש עם הרבה, כשאתה רוצה להיפגש עם הסגנון חשיבה של הרבה, הרי בליקוט השיחס, איך שהשיחה נכתבה, כל מי שזכה להיות בהתוועדות, כל מי שזכה לשמוע איך שהרבה דיבר רשי שיחה, אז הסגנון איך שזה כתוב וכולי, זה סגנון שונה, על פי הוראה של הרבה, ככה לכתוב את הדברים באופן מסודר וברור, שכל הקהל יוכל להבין. אבל ברגע שרוצים להתחבר לסגנון של הרבה, להיות איתו ממש, להרגיש את הדברים של הרבה, לשמוע אותו מדבר, אז שלומדים את הפברנגן, דווקא הפברנגן איך שהוא נכתב בזמנו, בלתי מוגה, שם יש את ההתחברות שאתה מרגיש, אתה שומע כרגע את הרבה, הרבה כרגע מדבר, זה הסגנון שלו, השאלה, התשובה, האב האמין, המיימר המוסגר, השאלות, ואחר כך התשובות, ומה באמצע, ולמה דווקא פה המיימר המוסגר, אתה נכנס לתוך האווירה שאתה נמצא עם הרבה בעצמו. הרבה בעצמו היה לומד כל שבת, אני לא יודע בבירור כל שבת, אבל אני יודע בבירור הרבה שבתות, ונדמה לי שגם שמעתי מהרבה פעם בהתוועדות, שהרבה אמר, יחקו קלים ושיחו גירי תפר היון. אני מסתכל לבד מה שדיברתי שנה שעברה. כמה פעמים יודע בוודאות שהרבה ביקש את האנוכה של שנה שעברה לפני הפברינגן. בורבים הרבה אמר בסוקס, שנדחפו לשמוע שיחה, הרבה אמר, באו לפה הרבה אורחים. בשביל מה הם באו? אכילה ושתייה, למרות שדואגים להם, אבל זה לא בדיוק כמו שהם רגילים. זה מגיקום מדוחר נבורת, הם באו לשמוע וורת. למה לא התפיסו את מה שדובר שנה שעברה? והרי הדברים מוכנים ומודפסים, דברים שהיה בלתי מוגה, והרבה רצה שזה יהיה על השולחנות בסוקס, בלילות, שיכלו לאיים בזה. הרבה אמר, למרות שזה כבר, מה אני יכול לעשות עכשיו? אבל שזה כואב לי, אני מדבר על זה. אני צועק, זה כואב לי. באמת, בכל המועד דאגו שזה יהיה. זאת אומרת, השיחות הבלתי מוגעות של הרבה, ההתוועדויות, שמה הרבה נמצא בהתגלות, איך שהרבה מדבר בפשטות, שומעים את הסגנון ואת הדברים. כולנו זוכרים מה שהרבה דיבר בשיחה בג' שבט, טוב שנון בייס, הרבה דיבר ש... זה היה שיחה לא אחרי האויל, אני זכיתי להיות בשעת השיחה, בדרך כלל השיחות המיוחדות ועם הדברים המיוחדים היו אחרי האויל. הרי באחרי מנחה פתאום ביום רגיל ביקש להגיד שיחה, באיצטלה כזו שזה שבוע לפני י' שבט, וצריך להתכונן ל-י' שבט. בדרך כלל השיחות היו אחרי מייריב, לא אחרי מנחה, היה קהל קטן. תוכן השיחה היה שמוישה רבינו הוא כבד פה וכבד לושן, הרבי הביא את הזויר, וסיפר את הסיפור הידוע מהפרופסור ששאל את הרבי הרייץ, איך זה ייתכן שלקחו לו את כוח הדיבור, שהכוח שלו זה בדיבור. הרבי אמר, אי אפשר לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא, אבל כל פונים, איך שהיה צריך להיות על פי תורה, רבי צריך לדבר. כי זה התפקיד שלו, אתו תדבר, הוא צריך לדבר, אבל נלקח ממנו כוח הדיבור. אז מה ההוראה אלינו? שמכיוון שאנחנו תלמידים שלו וחסידים שלו, אז להשלים את מה שנחסר בכוח הדיבור, אז חסידים צריכים לדבר בתורה של הרבה. כי התורה של הרבה זה האלוקות שיורד לעולם. בכל דור יש אלוקות שיורד לעולם. יש את הסרס הדיברס, את האטו תדבר. עונך יועמת בין השם וביניכם, להגיד לכם את דבר השם. אז יש מי שמעביר אלוקות לדור. אז הרבה מעביר אלוקות לנו היום ועכשיו. אז איך צריך שזה יהיה? שישמעו את המילים של הרבה ממש. אבל הרבה אומר בשיחה, ברגע שנחסר כוח הדיבור, אז על זה באים חסידים שהם מקושרים, והם לומדים את התורה של הרבה בדיבור, ועל ידי זה נשלם ששומעים את האטו תדבר. זה הרבה אמר חודש וחצי לפני חופזי נודר, בשיחה פתאומית, כמו שמעיינים בשיחות, רואים את כל השיחות שהרבה דיבר באותו זמן, בנוגע לזמן שאחרי חופזי נודר וכו'. אז כשאנחנו נמצאים היום בירחיקה לו, ב-15 באוב,
דבר ראשון צריך לדרב כל דבר שיהיה עניין של לפועל, הוראה בנוגע לפועל, והתוועדות של תסבוב במנחמוב לפני 30 שנה, רב דיבר בעריכות על היום תה וכולו וכולו, רב אמר, היום הרי לא נוהגים חוילס בקרומים, המנהגים האלו לא נוהגים היום, אבל מה נוהגים היום זה עניין של להוסיף בתורה בפועל ממש. הרב בסוף ההתוועדות, בשיחה האחרונה, זה היה כמו היום, יום שני, הרב חזר מהאויל, הרב אמר שאחרים היו צריכים לעשות את זה, אבל מכיוון שלא עושים, אז הוא ייקח ויעשה סדר לבד. שמכיוון שמתוועדים ב-15 באוב, והכוונה שיבוא לפועל, אז כל אחד צריך היום לחשוב איזה ספר פלויני, באיזה זמן פלויני, על יודוי או על ידי מגיד שיעור מסוים, מה הוא לוקח מ-15 במנחם אוב. ומכיוון שתורה סמס מבטיחה שיוסף חיים על חיוב, שהחיים הגשמי מתווספים, ובמילא לא יחסר לו גם בעניון עם גשמים, אז הוא צריך לכתוב על דף ועת מה הוא מוסיף היום. והרבא אמר, בכוונה שיקח דבר קטן לזמן קצוב בכל יום, ולא דבר ארוך. כנראה בחוש, שמתי שמקבלים החלטה על דברים ארוכים ולזמן ארוך, זה לא מחזיק. ומה גם שבכל חודש צירוף שם הוויה מתחלף, אז הוא צריך לעשות החלטה על כל פונים עד לחודש יומים. ואחרי חודש יומים שיבחון, האם הזמן שהוא לקח לעצמו, האם זה מתאים בקמוס או באיכוס, והרב אמר עוד פעם, אחרי חודש שיבדוק אם המגיד שיעור שהוא בחר הוא מגיד שיעור מתאים, או החברוסה שהוא בחר, ואם לא, בעצס עשה לחוריו שיחליף אחרי חודש. שיכתוב את זה על פתק לעצמו היום 15 מנחם אוב. זה היה החלק הראשון. אחר כך הרבה אמר, מכיוון שאני עושה סדר, אז אני מבקש ואני מציע שכל אחד יכתוב פתק על זה היום, ויקנו לי את הפתקים, ואני אקח את זה עד שבת, שבת היה חוף מנחם אוב, ואני אקח את זה לציון של נשיא הדור, וחזור כשליח או איסה שליחוסוי, שכמו שעד אתה עשיתי את השליחות להביא את ההחלטות טובות והמכתבים, אני אקח את זה גם מכאן וגם לא עושית לו, אני אקח את הפתקים ושיכתבו על המעטפות, שזה אכלות תטוי ולפועל ממש מההתוועדות של 15 מנחם אוב. זה הרבי דיבר היום לפני 30 שנה, בעריכות אפשר לשמוע את זה. כל פונים שאנחנו מתאספים היום, וכל שבוע יוצא הנוחם מהרבי חדשה, שכל אחד מבין שזה גיל אלוקוס. הרב היה יוצא עם מיימר שהיה יוצא מלפני 200 שנה או 100 שנה, אם זה היה יוצא חדש, הרב היה שם את זה בסידור, נכנס עם זה לתפילה, מסתכל בזה, יוצא לאויל עם זה, מחזיק את זה, היה משתדל שכולם יראו שהוא מחזיק את הקונטרס החדש. היה לוקח זמן שזה היה יוצא מתוך הסידור, פותח את זה, מסתכל בזה, פותח את הכריכה, מסתכל, נכנס לפברינגן עם זה. דבר ראשון, יש מה שיוצא כל שבוע, אבל ואויד והוא איקר, שנוגע לפועל. הרבי מדבר, צריך לחיות את משיח. לחיות. לחיות את משיח, הפשט לחיות את הרבי. לחיות את הרבי, לחיות את התורה של הרבי. לחיות אותו. מה הרבי עושה בשבת עם חסידים? הרבי בשבת יושב עם חסידים ומדבר איתם כמה שעות. הרבי מדבר שצריך שיהיה הקשנים, הקשנים להביא את משיח. הקשנות הרי זה משהו נפשי, פנימי. הקשנות יכולה להתבטא בזה ש... אברך מחליט, אני מתפלל כל יום קצת יותר בעריכות. זה הקשנות שלי בשביל להביא את משיח. אבל יכול להיות הקשנות פשוטה ששייכת לכולנו. הרי אם היינו עכשיו בזמן ומצב שהעולם היה מסדר מסודר, אז בשבת היינו עומדים 3-4-5 שעות מול הרבה, ומקשיבים דבר אלוקים חיים. כי פשוט היינו שומעים אלוקות, והיינו נדחפים ועומדים ותופסים מקום. הקשנות המינימלית של חוסיד, שזוכר שהרבא אמר שאנחנו צריכים להשלים את מה שנחסר באתו תדבר, בעונוי חיועמת שמדבר אלוקות עם אלו מה זה, חוסיד, שבת, לעניות דעתי בפשטות, לא שייך שיעשה קידוש לפני שהוא לומד בשבת התוועדות שלמה של הרבא. בשבת, בזמן שהרבא דיבר, זה הזמן שהרבא מדבר התוועדות, זה הזמן צריך לדבר, אז צריך לשמוע את ההתוועדות. זה הזמן שיש גיל אלוקוס למיילו. הרי זמן הוא מוקם לתפס מוקם. הרבאים דיברו מאמורים בערב שבס. כל הרבאים, רוב הרבאים.
הרב לקח את הזמן של שבת אחר הצהריים, של רייב ודרייבין, אחרי שאנשים, מי שהספיק לעשות קידוש בקיצור, אצל תלמידים זה לא היה כך, ומה הרב היה עושה אז בזמן הזה? מגלה אלוקות בדיבור לעם ישראל, בריחות גדולה, שתיים ושלוש וארבע. כל אחד יכול לבחור לעצמו איזה שפה ברנגן שהוא רוצה, מאיזה שנה שהוא רוצה, ויש הרי שפע רב, אפשר לקחת קביעות כמו הקביעות של השנה שלנו, כמו שנה בו עלינו לטויבה, אבל שמתאספים ביחד ורוצים להיות עם הרבה, להתוועד עם הרבה, אז אחד יגיד, הוא לא יכול בשבת, שיתחיל בליל שבס, אבל הזמן הזה, הזמן המיוחד, רוצים הכל שלא לשנות, לא לשנות, שהכל יישאר כמו שהיה אז, מתעקשים שהכל יהיה בדיוק כמו שהיה אז. אז ההתעקשות הפנימית של חסיד, אומר, הרבה עכשיו מדבר, אני מקשיב עכשיו לפברנגן של הרבה. בעיון, לא בעיון, הוא לומד את הפברנגן. כשהוא שומע את הפברנגן של הרבה, נכנס בו עניין אלוקי. זה רויה ומפרנס האמונה. באותם רגעים הרבה מפרנס אותו, זן אותו, מחיה אותו בעניין של אמונה בהשם, הווה בהשם. בליקוטי שיחס שזה אלוקות, אבל את הרגש הזה הפנימי שהרבה מדבר איתי ועכשיו, ואני עכשיו יושב מול הרבה שומע פברנגן, זה לא נקבל, לא שנלמד מיימר עמוק, כי יש מה שהרבה דיבר אז. ואת הרבה אז דיבר את השיחה הזו. זאת אומרת שהרבה הבין שהזמן הכי טוב לגלות אלוקות בשבת, זה הזמן שהוא מדבר בסגנון שהוא מדבר באותו זמן. אז הזמן הזה הוא יוקר מכל יוקר להתוועד עם הרבה, ולהיות עם הרבה. אז אולי הצוהה, אם הרבה אמר שכל אחד צריך לכתוב פתק, היום, אז זה נצחי. אני שמעתי זה מהרבה בשס מייסה, והרבה אמר, אני אעשה סדר, שיכתבו פתק היום. אמר, לזמן קצר, לתקופה מסוימת, תכתוב על פתק, תשלח לרבה. אז עניין שכולנו שייכים לזה, וכולנו יכולים להתעקש על זה ולחיות עם זה, להיות עם הרבה בפועל ממש כל שבת. אמר, וורט אחד לסיום, וורט ששמעתי מהרבה, הרבה דיבר על זה כמה פעמים, פרשת השבוע כתוב, ישום על רחו פן תשכח ששם אלי ככו. אז הסמג כותב שהיה לו, הוא השלים את מניין המצווס, שהוא השלים את מניין המצוות, היה לו מחזס אליקים, הוא ראה גיל אלוקוס, שוכחתו עלו איקר הגודל, ישום על רחו פן תשכח ששם אלי ככו. והוא איקץ, והסבננתי במראה הזה מאויד, הרבי הזכיר את זה גם בפרבנגן של היום, 15 מנחם אוב, אבל גם שנים לפני זה, הרבי כמה פעמים הזכיר את זה. והסבננתי והבנתי שהחסרתי עניין איקרי. ישום על רחו פן תשכח. אז הרבי אמר, למרות שהוא סיים את המיניין הלווין, את הרויז גינומן אין לב, הוא הוציא לב אחד, והוא החזיר את, העניין הזה, ישום על רחו פן תשכח, זה שם אלי ככו. כשהרבי דיבר על זה, הרבי אמר, בהמשך הפר שכתוב, ואוי עם שוכויח תשכח. אז המגיד שואל, מה זה ואויה אם שוכח תשכח? שוכחים פעם אחת. אז הרב אמר, יש האדם שוכח, אבל הוא זוכר שהוא שכח. ויש האדם שהוא שכח שהוא שכח. עונה כי אסתר אסתר, שההסתר עצמו הוא באסתר. ואויה אם שוכח תשכח, הוא בכלל שוכח את העניין. איך לא שוכחים? שכל שבת מתוועדים עם הרב. שכל שבת יום יום לא עושים קידוש. או אם עושים קידוש, אז לא נוטלים ידיים בינתיים, אוכלים משהו רק מזוינס, עד שלא מתוועדים עם הרבה. אחר כך יש לך תלמה אפשר לשבת בהתוועדות, או עם המשפחה. ישומר לכו פן תשכח, זהו עיקר הגודל ביויסר. וכדי לא לשכוח, זה כמו שהרבה אמר, זה על די הלימוד. כמו שהרבה דיבר בענייני גאולה ומשיח. זה הרי דבר כזה גבוה, אבל זה שייך. צריך ללמוד. אם אתה לא לומד את העניין, שלומדים. לחיות עם הרבה צריך ללמוד אותו. ללמוד אותו איך שהוא מדבר, איך ששכינה מדבר, אז מתוך גרוינוי. פברנגן שלם של הרבה. השיחה שיוצאת השבוע, זה יוצא מהרבה בעצמו. ואז אין עסק הדס. אין עסק הדס, כל הזמן קשורים, קשורים. צריך להיות קשור. שבת זה הזמן להתקשרות פנימית עם הרבה. זה הזמן. כל השבוע עסוקים, אבל שבת זה זמן שצריכים לשכוח על הכל ולזכור את השבת. לזכור את היחידה. היחידה זה הרבה, זה נשיא הדור. אז משיח בו בעסק הדס, הפשט הוא שנסיח את דעתנו מכל העניינים שאנחנו קשורים כל השבוע. זה הדס שיש בעניון אלומזה, כמו שלמדנו בתניה. למשיח בו בעסק הדס, שהדס יהיה עסק הדס מהדברים האלו. ונהיה עם הרבה בעצמו, כמו שהרבה אמר בשנים הראשונות, שהמשיח בו בעסק הדס, איך זה מסתדר עם העניין שצריכים לבקש ולדרוש. אז הרבה אמר ביו, שזה נמצא בשיחה בלתי מוגה, זה דבר נפלא. רבי אמר, בדרך כלל הדעה של האדם
זה או על העניינים הרוחניים שלו, או על העניינים הגשמיים שלו. וכל אדם יש איזה צרכים מסוימים. כלומר, ברוב העולם יש לו דעה בעניינים גשמיים. יש אנשים שהדעה שלהם עניינים רוחניים, יש להם מיצר רוחני. הוא לא נמצא במנוח, הוא רוצה להגיע לאיזה עוד מדרגה, לעוד מדרגה. משיח בו בעסק הדעס, שתשיח את דעתך מכל המדרגס הרוחניות שאתה רוצה. תחכה למשיח זה שהוא יבוא בשביל מה שהשכינה צריכה את משיח. לא בשביל העניין הפרטי שלך. הרי בעל פי זה הסביר את הרמב״ם, הרמב״ם אומר לו, ניסבו החכומים, למויס המשיח, לא יקדי ולא יקדי, אלא כדי שיעסקו בתיר ובמנוחה. אז הרב אמר, אצל תלמיד חוכם זה הרי הטייבה הכי גדולה. אז הרמב״ם אומר שמשיח מגיע לא בשביל טייבס, לא לאכול ולשתות ולשמוח. אבל מה יעשה חוכם שהוא מונח במוסקולס, כחכומים הקדמונים, ועל דרך זה להבדיל הרמב״ם, שהתיינוק שלו זה באמת בזה, אז מה הוורד של הרמב״ם? לניסבו החכומים, לא בשביל עניינים שלי, בשביל החכם, אחי לבשתי וכל זה, זה לא מדבר עליו בכלל. מדבר עליו לישב בתירו ובחוכמוסו. אז הרב אמר בפברנגן, שזה מה שהרמב״ם אומר. אם אתה מחכה למשיח בשביל איזה תיינוג רוחני, או תיינוג שאתה מחפש איזה שלווה רוחנית, שיהיה לך איזה אנוכה עוד יותר טובה בנפש באיזה עניין, אתה מחפש איזה עניין רוחני, אז עדיין לא זה המשיח שיגיע. משיח בו בעסק הדס, לימוד יותר לשמוע, לחשוב על הכוונה האלוקית. משיח צריך לה בשביל הכוונה העליונה. בשבילי, אני לא יודע, אני מחפש משיח בשביל דברים גשמיים. מחפש משיח בשביל עניינים רוחניים. לניסבו החכומים, החכום האמיתי שיש לו את הביטל של אויר אינסוף שבחוכמה, אז דורשים ממנו משיח בו בעסק הדס, שיהיה עסק הדס כזה בשביל הכוונה. שהרבי סיים את הפברנגן, הרבי אמר, ואיך אפשר לדרוש את זה מאנושים כערכנו? אפשר לדרוש. אני מחכה למשיח ורוצה גילו אלוקוס, לא בשביל עניין גשמי ואפילו לא בשביל עניין רוחני. אם אני מחפש תרו וחוכמוסו כדי ללמוד, רב אמר, ללמוד במנוחה. במנוחה זה ללמוד לשמו. איך אפשר לדרוש את זה מהנוש עם קרקנו? רבי סיפר את הסיפור הידוע עם אח של אלתר רבי, בסירויסיס, לב אוהב מבשרכם. לב אוהב נהיה לו אוסיד לובוי. מויח זה עכשיו. רב אמר, היום מבקשים מהאדם שהוא ילמד חסידס עניינים גבוהים, שילמד אלוקות בעניינים גבוהים, שיסיח את דעתו עד כמה שהוא יוכל. ושהוא ישיח את דעתו כמה שהוא יוכל, הקדוש ברוך הוא ישלים את העניין. ההתקשרות שיהודי רוצה להתקשר לרבה, ורוצה להתקשר לעניין אלוקי, בשבילנו זה עסק הדעס הכי גדול שיכול להיות מהדעס דניון אילומה זה. אז שיהודי רוצה בשבת להיות עם הרבה, והוא לוקח את הפברנגן ורוצה להתחבר, מחשבתי ומחשבתי, דיבורי בדיבורי, וממילא מייסי במייסוי, זה עסק הדעס מכל הדברים האחרים, וזה מושיח בו בעסק הדעס. באותם רגעים הרבי מתגלה אצלך בנשמה. באותם רגעים יש גיל אלוקוס אצלך. ברגעים האלו ובהחלטות האלו נצא מהגלות כערף עין.